האם אתם חושבים שמותגים משפיעים על התפיסה שלכם רק, או גם על החוויה בפועל שלכם מהמוצר? בואו נניח שאנחנו ביחד הולכים למסעדה לאכול סטייק, ושנייה לפני שאתם שמים ביס בסטייק, אני אומר לכם, תקשיבו, מי שהכין את הסטייק הזה זה השף מאיר אדוני, או השף הכי גדול בניו יורק. האם אתם מאמינים שבגלל מה שאמרתי לכם, לא התפיסה שלכם, אלא החוויה הפיזית של הסטייק בפה תשתנה. שאלה, כשאתם הולכים, נניח לקנות נעלי ספורט, ואתם מתלבטים בין נייק לגלי, איך אתם יודעים מה לבחור? אתם יודעים באמת איזה נעל יותר טובה? מה, אתם נועלים על רגל אחת נייק, רגל שנייה, גלי רצים מרתון ואומרים מה יותר טוב? או שמישהו שעטה לכם במוח איזו תפיסה מסוימת? אז בעצם זו השאלה שאני רוצה לדבר איתכם עליה. עכשיו, השאלה הזאת הכתה בי כשקולגה שלי, דוקטור אייל מעוז פה בקריה, סיפר לי סיפור, והנה הסיפור. אייל הוא שחקן גולף סמי-מקצועי. מה זה סמי-מקצועי? גם אני לא יודע בדיוק, אבל כנראה שהוא משחק המון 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 גולף, והוא משתתף בתחריות וכך הלאה. עכשיו הוא קנה באיביי איזשהו מחבט ב-115 דולר, וסיפר שזה המחבט הכי טוב שהיה לו אי פעם. הוא שיחק איתי שלושה חודשים, זכה בתחרויות, באליפויות, והוא היה מאוד מאוד מרוצה. אחרי שלושה חודשים, הגריפ, אתם יודעים, הגריפ זה הגומי כזה בקצה המחבט, קצת יצא. ואייל מבלה בקיץ בשיקגו, אז הוא הולך לינייק איתן בשיקגו, וביקש לתקן את זה כי למחבט הזה יש עשר שנים אחריות. והוא השאיר את המחבט והלך לשחק גולף. אחרי שעתיים, מתקשרים אליו מהחנות, ואומרים לו, נייס טריי, לא נתקן לך את זה. הוא אמר, למה? מה שהם אמרו לו זה מחבט מזויף. אז הוא אמר, מאיפה אתם יודעים שזה מזויף? אני שחקן מקצוען ולא ידעתי שזה מזויף. הוא אמר, לו, הם אמרו לו, תקשיב, יש לנו x-ray משין אה, אה, בחנות, שאנחנו בדיוק בשביל לבדוק אם זה מזויף או לא בודקים, ושמנו את המחבט והוא מזויף, אתה יכול לבוא ולראות. אז יאללה אמר, אין בעיה, תביאו, אני אתקן את זה לבד. הוא באמת לקח את זה מהחנות, ולקח לו בדיוק שלוש דקות להדביק דבק ולתקן את זה. אלא מה? שאז, כשהוא נמצא, ניסה לשחק שוב, הוא לא הצליח יותר מעולם להכות חבטה טובה בכדור. עכשיו, אני סיפרתי לתלמידים שלו בשיקגו, את השיפור הזה, הוא הזמין אותי אליו לשיקגו, ומה אני חשבתי? אני חשבתי שאתה מנסה להכות, ובמקום שהכדור יצא בצד הזה של האגם, ככה זה בגול, זה יצא בצד השני. הוא אומר לי, לא, הכיתי בכדור, ולא מצאתי את הכדור. חיפש, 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 וראה שקרה מה שאף פעם לא קרה לו. הכדור נשאר על האדן. זאת אומרת, זה הדהים אותי. אמרתי, יכול להיות שאותו מחבד בדיוק, זה לא מחבד אחר, יכול להיות שאותו מחבד בדיוק, בגלל אינפורמציה מסוימת, התכונות הפיזיות שלו כבר לא היה טוב יותר, ותאמינו, מי שמכיר שחקן אס יודע כמה הם מתאמצים להכניס את הכדור למקום הנכון. אנחנו יודעים שמותגים משפיעים על התפיסה שלנו, אנחנו יודעים שמותגים משפיעים על הנכונות לקנות ועל הנכונות לשלם, על הרבה דברים משפיעים, אבל מה אנחנו לא, לא יודעים? או לא היה קיים בספרות, שמותגים משפיעים על החוויה הפיזית. למה? מי אמור להשפיע על החוויה הפיזית? התכונות הפיזיות של המוצר. אבל אותי, בגלל הסיפור שלה ובגלל עוד כל מיני סיפורים, עניינה השאלה, אולי זה משפיע גם מעבר לתפיסה. ואז החלטתי לנצל את הפריבילגיה שיש לי, ולרוב האנשים אין, למי שחוקר יש. מי שחוקר יש לו מכונת אמת. אני במכונת אמת שלי יכול... לחקור את האמת ולחקור שאלות כוונדת אם זה נכון או לא נכון. אז הכנתי מכונת אמת כזאת כמובן במרכאות. מה הייתה המכונה? לקחתי מנורה מאוד מאוד מסנוורת. על המנורה לקחתי מצע זכוכית ועל המצע זכוכית הדפסתי טקסט. לקחתי נבדקים, הושבתי אותם לפני המנורה. והמשימה שלהם הייתה לקרוא את הטקסט כמה שיותר מהר עם כמה שפחות שגיאות. אגב, הם לא באו בגלל התיאוריות היפות שלי, הם באו להרוויח כסף. ועל כל מילה שהם אמרו נכון, הם קיבלו כסף. עכשיו, מי שהיה מנסה לעשות את זה, היה רואה שתוך שנייה וחצי, כשהוא יושב לפני המנורה, שהיא מאוד מסנוורת, הוא לא רואה כלום. ולכן נתתי להם את האופציה להשתמש במשקפי שמש. עכשיו, אני חילקתי את הנבדקים לשתי קבוצות. בשתי הקבוצות השתמשתי באותו משקפי שמש של חברת רייבן, רק לקבוצה אחת הרשיתי שהם ידעו שזה משקפי רייבן, לא הסתרתי את הברנדם והכל, ולקבוצה השנייה יש לנו גרפיקאית טובה שהורידה את השם רייבן ושמה זה שם מנגו, שזה לא כל כך שם מפורסם כמו רייבן במשקפי שמש. עכשיו, שימו, זה אגב היה כל ההבדל בניסוי, זה המניפולציה היחידה. שימו לב מה קרה. החבר'ה של רייבנט קראו את הטקסט יותר מהר ועם חצי מהטעויות. עכשיו אתם יכולים להגיד, אוקיי, אולי בגלל שלהם נתתי שם מותג, אז הם יתאמצו יותר. אבל אם אתה מתאמץ יותר לראות משהו שקשה לך, אתה קורא יותר מהר או יותר לאט? יותר לאט, ובמקרה הזה הם קראו יותר מהר. עכשיו, אגב, עשינו סדרה שלמה של ניסויים כאלה, עשינו אותו דבר בשמיעה ואותו דבר בחוש מישוש ואותו דבר ביכולת ריכוז, וראינו שזה עובד לאורך כל החושים, כי בהתחלה חשבתי, אולי אני פספסתי משהו ועשיתי איזה טעות עם ראייה, אבל לא, זה עובד אותו דבר בשמיעה ועובד בכל החושים. עכשיו נשאלת השאלה, בעצם מאיפה התופעה הזאת מגיעה? ואנחנו חושבים שהתופעה הזאת מגיעה מפלסיבו אפקט. כולם מכירים פלסיבו אפקט? זה אפקט שיש חולה שהוא מתלונן על כאבים. מה זה מתלונן על כאבים? חצי שנה הוא לא הולך לעבודה כי הוא סובל מכאבים. ואז הוא בא לרופא, הרופא בודק את כל הבדיקות האפשריות, ורואה שאין כלום, הכל בסדר. ואז הרופא אומר לו, אוקיי, הבנתי מה הבא שלך, אני אתן לך עכשיו כדור, ואחרי שתיקח אותו, הכל יהיה בסדר. הוא לוקח את הכדור והכל עובר. רק מה הקטע? הכדור זה כדור. סוכר, אין בו כלום בעצם, אין בו שום חומר פעיל. אנחנו חושבים שבדיוק זה מה שקורה פה, גם במקרה של מותגים. כלומר, מותגים מפעילים איזה טריגר, איזה יכולת ריפוי שלנו שמסייעת לנו לראות את החוויה האחרת. אוקיי? Okay? אפשר לראות את זה גם בעוד צורה. נניח הסטייק שדיברתי עליו בהתחלה, אז אם אתם בעצם... אוכלים את הסטייק, איך אתם יודעים אם הסטייק טעים או לא טעים? וכולי, יש, יש לכם רצפטורים על הלשון, שהם בעצם אומרים לכם אם הסטייק טעים או לא. איך הם אומרים? הם עוברים אותות חשמל שמגיעים למוח, ושם זה מפוענח. אבל אם באותו מצב אני גם נתתי לכם אינפורמציה, מה קורה לאינפורמציה הזאת? גם היא מתורגמת לאותות חשמל שמגיעה למוח, מתערבבת עם הרצפטורים של בלוטות הטעם, ואז זה הופך להיות חוויה אחרת. אז מה הלקח שלנו? קודם כל, אני חושב שאנחנו יכולים להבין שלברנד דיים, ובכלל, אגב, למסרים שיווקיים כאלה ואחרים, יש כוח שהוא מעבר לתפיסה, אוקיי? למשל, אנחנו יכולים לחשוב האם סכין חיתוך של וולבו ניפצע איתה פחות אם נשתמש בה, נכון? או דרך אגב, עכשיו אנחנו עובדים על איזשהו ניסוי, שמראה שמשכך כאבים הוא יותר אפקטיבי כשהוא עם ברנד דיים ולא ברנד דיים. אבל אני רוצה גם, גם, גם להזהיר את עצמנו, כי אותו כוח מחשבה שיכול לעזור לנו, יכול גם לעשות ההפך. לפלסיבו אפקט יש תא אח או השלילי, קוראים לו נוסבו אפקט. בואו אני אספר לכם על עצמי, מה זה אה, נוסבו אפקט. לפני כמה שנים אה, הייתי, אה, לקחתי את הבן שלי לדיסני, זה היה כמה ימים לפני, ממש יומיים לפני שרציתי לנסוע איתו לדיסני, אשתי גילתה שיש לי נקודת חן על הגב. ואמרה לי, אולי תבדוק אותה. עכשיו, אני, כמו גבר טיפוסי, אמרתי, מה עכשיו, התחלתי קצת להילחץ והכל, אבל עזרתי אומץ, אמרתי, אני אלך לרופא משפחה. הלכתי לרופא משפחה, הוא עלה, הוא, הוא הסתכל על, ה, על, ה, על הנקודה, ואמר לי, תראה, אני לא בטוח, אני... רק הוא אמר את זה, ממש ממש נלחצתי. ואז אמרתי, מה אני עושה, עכשיו, אם אני הולך לרופא אור והוא אומר לי שחס וחלילה זה סרטן או משהו כזה, אז... אז אני ממש ארוס לילד שלי את הטיול, ואז החלטתי לא להגיד לו. סליחה, החלטתי לא ללכת לרופא. ואז טסנו, ובטיסה זה התחיל לגרד לי. אתם יודעים, לפני זה לא ידעתי שזה קיים, אבל פתאום זה התחיל לגרד לי. עכשיו, כדי לעשות סיפור ארוך קצר, אני אגיד שעד שנחתנו, זה כבר ממש קרה, ולא יכולתי לשכב על הצד הזה. אוקיי? ואז באתי לרופא, דבר ראשון שנחתנו לארץ, והוא אמר לי, בדק את זה, אמר איזה שטויות, תשכח מזה, ושכחתי. חודשיים אחרי, הילד שלי שאל אותי באיזה צד, זה לא זכרתי. אז למה אני אומר לכם את זה? כי יש לקח מהמחקרים שלי בנוגע לחברות. הן למשל צריכות אולי יותר להשקיע בברנדים, מאשר בפיתוח פיזי כזה או אחר, להסיט יותר משווים ולחשוב על התכנון של המרקטינג שלה, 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 מיקס שלהם. אבל מה איתנו? אנחנו צריכים לחשוב גם על מותגים בכלל, וגם על מה סמלים כאלה עושים לנו. אז כן, יכול להיות שמי שחושב יותר חיובי, אז בעצם הציפיות וכוח הריפוי שלו עובד יותר, מי שחושב פחות חיובי. תחשבו על זה.